שתי סיסמאות שאני שומעת הרבה בזמן האחרון. אחת, אני רוצה להרוויח הרבה. שתיים, אני רוצה שהצוותים שלי יגדילו בשנת 2024 את המחירות באופן משמעותי. מה זה הרבה? מה זה אופן משמעותי? אז תמיד כשמגיעים אליי עם הסיסמה הזאת, אני מבקשת לפני הכל להגדיר מספרים, להגדיר יעדים ספציפיים. ולמה? כשיש לנו יעדים ספציפיים, כשיש לנו מספרים, כשאנחנו אומרים מהו הגידול שאנחנו רוצים ליצור באחוזים ובמספרים ברורים, אנחנו יכולים לגזור את הנתונים בצורה ברורה, להבין איזה מוצרים, כמה מכל מוצר, לאיזה לקוחות נכון לנו להתכוונן, באיזה אופן נכון לנו לפעול, ובתוך הפעילות עצמה אנחנו יכולים בכל רגע נתון למדוד כמה אנחנו קרובים אל היעד, רחוקים מהיעד, האם יש לנו מה לשנות תוך כדי תנועה, האם אנחנו יכולים למתוח את היעד וכולי וכולי. מאוד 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 חשוב. הדבר השני שאנחנו בוחנים, האם אנחנו רוצים לעבוד על מסה של לקוחות ולייצר מחירה שהיא מסיבית, ואם כן, האם אנחנו ערוכים לוגיסטית ואדמיניסטרטיבית, כי כשאנחנו מייצרים מחירות במסה, אנחנו חייבים לוודא שיש לנו את היכולת הנגישה, בעצם לדאוג למימוש המחירה בפועל, לדאוג לתפעול של זה, לדאוג לשירות סביב זה, אחרת זה בעצם בעוכרינו. הדבר השני, האופציה השנייה, היא להחליט האם אנחנו רוצים להתמקד באיכות. איכות זה אומר שאנחנו רוצים בעצם לייצר פחות לקוחות חדשים לתוך העסק שלנו, מאידך אנחנו רוצים לייצר רמת רווחיות גבוהה באופן משמעותי. אבל גם כאן אין קסמים. אם אנחנו רוצים להתחיל למכור משהו במחיר גבוה, ולעיתים הוא גבוה משמעותית מהמחירים הנהוגים בשוק, אנחנו צריכים לדעת להסביר בצורה חדה וברורה ללקוחות היעד, למה נכון להם לבחור דווקא לעבוד איתנו, ולמה נכון להם לשלם לנו את הסכומים האלה. אז כל הדברים האלה אנחנו צריכים להיערך אליהם ברמה האסטרטגית, לייצר דיוקים, לייצר מיקוד ברור, ולייצר אסטרטגיה ברורה שבעצם מובילה אותנו קדימה ועוזרת לנו להנחית את הסיסמאות האלה ולהפוך אותם לברות ביצוע, ובעצם לממש באמצעותן את היעדים והמטרות שאנחנו רוצים. אז זה מה שאני עושה עם הלקוחות שלי בין היתר, ואם גם אתם מוצאים את עצמכם רוצים לגדול ולצמוח, אבל עושים את זה נכון לעכשיו בצורה מאוד כוללנית ולא ברורה, אז אני מזמינה אתכם לדבר איתי ויחד נבחן איך אפשר לקדם גם אתכם קדימה. בינתיים אני מאחלת לכם שנה הכי טובה שיש. ביי!